עכשיו אנחנו למאבק האבות הגרושים או הגברים. מדוע הממשלה מתעלמת מהמלצות של שתי ועדות שבחנו לאורך השנים את האחריות ההורית במקרה של גירושין והמליצו על שינויים דרמטיים? האבות הגרושים, שרבים מהם סובלים מסדרי ראייה מגבילים ומוגבלים, מאוד לא מוותרים, והתכנסו גם אתמול מחאה בתל אביב, ומי שהצטרף אליהם אתמול ובא לדבר שם הוא הפסיכולוג הדוקטור גבריאל בוקובזה, מחבר הספר הדרמה של הגבריות החדשה. שלום דוקטור בוקובזה. ציינתי קודם רק את עניין הסדרי הראייה, אבל אנחנו מדברים כאן על מכלול שלם של גברים, גם בעניין השוויון במזונות, בתחומים אחרים, שגורמים להם בעצם להרגיש, לא רק להרגיש, אלא להיות נחותים בתוך מערכת היחסים הזאת. אמת, יש היום מצב קשה במדינת ישראל, שבו יש גברים רבים אבות שהם מופלים לרעה על ידי מערכת החוק והרווחה, גם בהקשר של מזונות, כלומר עשויים לשלם מזונות גבוהים, גם כאשר הם מסתכרים פחות מהגרושה לצורך העניין, ואז הם חיים חיי דלות כאשר הילדים נמצאים אצלם, ויש חוסר פרופורציה שהוא לא צודק באופן משווע, וכמובן עניין המשמורת, כן? כלומר מה שנקרא חזקת הגיל הרך, שבאופן אוטומטית מוסרת את הילדים לאם ולא לאב, ויש הרבה אבות שמתנגדים לדבר הזה. הוועדות שהזכרת, הממשלה הקימה אותם, ועדת שנית, ועדת שיפמן, קבעו שחזקת הגיל הרך צריכה להתבטל, קבעו שמזונות צריכים להיות שוויוניים, אלא שהממשלה לא מאמצת את המסקנות של הוועדות שהיא עצמה מנתה. עכשיו, מה זה לא מאמצת? נראה לי שאחת הוועדות, נדמה לי ועדת שנית, כבר משנת 2005, זה הולך משהו הרבה מאוד אחורה. 2006, 2007, משהו כזה. זה זמן רב, ימים של ציפי ליבני כשרת משפטים, זה היסטוריה עתיקה. ותמיד יש התנגדויות ואופוזיציות, ארגונים כאלה ואחרים, חברות כנסת, יש כל מיני מסחרות בתוך המקום הזה. עכשיו, יש את הבירוקרטיה הזאת ויש את החיים של הגברים האלה, שהם פשוט לא חיים. ואתה הולך לשם להפגנה ושומע את הגברים האלה ואת הכאב שלהם. בדיוק. מה שהציבור צריך לדעת זה את הכאב האמיתי של האבות הללו, של הגברים. מדובר באנשים נורמטיביים שכן, עשו שירות בצבא, שהתחתנו, שהביאו ילדים לעולם, וקרה המקרה והם התגרשו. ואז הם נפלו לתוך מערכת מאוד מאוד לא שוויונית, מאוד מפלה, ומצאו את עצמם למשל מנושלים מקשר עם ילדיהם, או הולכים למרכזי קשר לפגוש את הילד לארבע שעות, או מקבלים כל מיני סוגים של תלונות שווא על התפקודים שלהם כאבות וכגברים. התוצאה היא פגיעה באבהות שלהם, והרחקה שלהם מילדיהם ללא איזשהו רקע של אלימות. אני רואה בדבר הזה פשע כנגד האנושות. כלומר, לקחת מהורה את הילד שלו, מגבר או מאישה, מאב או מאם, את הילד שלו, בחסות החוק, זה צריך להיות משהו שאנחנו מתייחסים אליו בזעזוע. והגברים האלה עומדים מול הבית של הילד שקד וצועקים את הכאב שלהם, ואני באמת אתמול בערב באתי קצת לדבר איתם על המקום שהגבריות נמצאת בו בשנים האחרונות בישראל. איך אתה מסביר, בוא נדבר באמת על המקום הזה שהגבריות נמצאת בו, כי בעצם העוול הזה של אותם גברים לא מקבל ביטוי, כי השיח נשלט על ידי הצד השני, על ידי אנשים. נכון. תראה, יש את המציאות שבה למשל גברים המפרנסים, ואז יש להם פחות מקום בחיי המשפחה, פשוט מטבע הדברים, כן, אתה עובד הרבה שעות, אתה מגיע בערב, זה דבר שאפשר לנסות לשנות אותו, כדאי לשנות אותו, אבל הוא מציאות. אני לא מקבל אגב את ההנחה הזאת, אבל אפשר להתווכח על זה, אתה יודע. לא, אני מדבר איתך ברמה הסטטיסטית של על מי נמצא עול ההכנסה עדיין בימינו. כן, לא שאין נשים עובדות, ולא שאין בתים יותר שוויוניים, אבל זה כרגע המצב. זאת המציאות, ויש גם את הדימוי. הדימוי של גברים בשנים האחרונות נהיה כל כך גרוע, גברים הם אשמים בלכאורה, פוטנציאלית, בזה שהם פוגעים מינית, בזה שהם אלימים, בזה שהם רוצחים, כי יש נשים שנרצחות, והדברים האלה הם חמורים, אבל להאשים את כל אוכלוסיית הגברים בישראל בכך, וכאשר מגיע גבר לבית המשפט כדי לדון בענייני ילדיו, שהוא יסבול מדימוי שלילי כזה, ואחר כך גם ישפטו כנגדו, זה מצבה של הגבריות בימים. כלומר, אתה אומר, הם משלמים, הגברים משלמים את מחיר הסטטיסטיקה במקרה הזה. כלומר, כל המדיניות מוטבעת על פי אותם מספרים. הסתה, אתה אומר. זה בהחלט, זה הסתה. כי אם יש מספרים כאלה ואחרים, ואותם משליחים על אוכלוסיית הגברים כולה במדינת ישראל, זה מה שנקרא פרופיילינג. כלומר, לקחת איזושהי עובדה אחת כזו או אחרת, נכונה או לא, ולהשליך אותה על אוכלוסייה שלמה. והסבל שנגרם כתוצאה מפרופיילינג כזה, מדימוי שלילי כזה, מדעה קדומה כזו, כאשר זה מגיע לחוקר המשטרה שבודק את התיק, לעובדת סוציאלית שצריכה להכריע, לבית משפט, התוצאה היא פגיעה אנושה באבות. דוקטור גבריאל בוקובזה, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה. תודה לך. תודה.